נשמה הבאה, בבקשה. שלום, היכנסי בבקשה, שבי. את גבריאלה, נכון? אוקיי, לפי הבקשה שהגשת, אני מבינה שאת רוצה לרדת לכדור הארץ, זה נכון? כן, כן, הייתי שם כבר לפני, לא יודעת איזה, כמה גלגולים, והאמת שאני לא ממש יודעת למה, אבל אני ממש ממש רוצה לחזור לשם שוב. למה? מתי היית שם? רגע, אני בודקת. טוב, הרבה השתנה מאז אטלנטיס. כן, אני מתארת לעצמי. וואו, זאת הייתה תקופה. תגידי לי, למה את רוצה לרדת לכדור הארץ? מה רע לך כאן? לא רע לי כאן, אני פשוט מרגישה שיש לי הרבה מה לתת עכשיו. אנחנו הרי נכנסים ל-2000 שנות אור, נכון? אז אני אשמח להיות חלק ולבטא את האור שלי בכדור. ואיך את חושבת לעשות את זה? למה את מתכוונת? איזו דמות את הולכת לבחור כדי לשחק את משחק החיים שם בכדור הארץ? נראה לי שהפעם אני אלך על... יש להם שם שני מינים בגדול, נכון? בגדול, וכמו שאמרתי, הרבה השתנה. אז אני אשמח להיות נקבה, בת יחידה אפילו, מלאה באנרגיות, עם כישרון אומנותי, לרקוד, לשחק, לכתוב. את יודעת, מימד השלישי הוא לא פשוט בכלל. אני יודעת, אני זוכרת. עכשיו את זוכרת. מה זאת אומרת? את יודעת עכשיו הכל, את כאן. את ירדת מהמימד השמיני כתודעה. את כולך נשמה. אבל כשתרדי לממד השלישי, את תצטרכי לשכוח הכל. הכל. את תשכחי אפילו את השיחה הזו בינינו. את תשכחי את הייעוד שלך. את תשכחי 95% מהמידע, מהפוטנציאל שלך. אני אזכור. אם הייתי מקבלת חלקיק אור כל פעם שאמרו לי את זה, הייתי היום כוכב! אני מבטיחה לך שאני אזכור. גבריאלה יקרה, זה חלק מהמשחק. מה חלק מהמשחק? לשכוח. זה הרי יקרה. את עלולה להתבלבל. את תאמיני לאשליה. את תחשבי שאת הדמות שבחרת, ואת תשכחי שאת נשמה. את תחשבי שאת בן אנוש. ותאמיני שהערך שלך תלוי בחומר, שהשמחה שלך, שהאהבה שלך, תלויה באנשים אחרים. את תשכחי שאת נשמה, ואת תחשבי שאת בת אנוש שחווה חוויות רוחניות, במקום נשמה שחווה חוויה אנושית. ואם אני לא אזכור? את תסבלי. אז יש לי רעיון. אולי אני אבחר לי איזה אתגר, או איזה משבר, או התמודדות, ואז זה בטח יזכיר לי, נכון? את לא יודעת כמה פעמים שמעתי את זה. לפחות 7 ביליון נשמות אמרו לי את זה. זה רק בקדנציה שלי. אז אם את כל כך כל כך רוצה, אולי יש שם איזה משהו ששווה לרדת בשבילו, למרות שאני ממש לא מבינה מה. אוקיי, גבריאלה יקרה, התקבלת. יש! את תרדי ב-21 לשישי 2050. זאת אותו. אז שיהיה לך בהצלחה. תודה רבה רבה. גבריאלה, אל תשכחי, בסדר? לא לשכוח מה? בדיוק.